20 לייב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, צהריים טובים, שבוע טוב. איזה כיף שהגיע יום ראשון, מיד ייפתח הלייב בפייסבוק, ואתם תוכלו ככה לכתוב לנו איזה דברים אתם תרצו שנשוחח עליהם. אתם יכולים לשאול מה שתרצו, מה שבא לכם. בשמחה רבה, אני כאן איתכם, באמת ננסה אולי ככה להציף דברים שלאו דווקא מדברים עליהם, אולי לענות על שאלות שלאו דווקא אפשר לקבל עליהם תשובות גם במקומות אחרים. אז יותר מבשמחה, אני כאן איתכם עד השעה 4, נענה על כמה שיותר שאלות, נעלה לדיון כמה שיותר דברים, אפשר באמת לכתוב כל דבר, העיקר בצורה מכבדת, ונושא ראשון עד שככה נראה את התגובות כאן עולות. היום נפטרה אסנת שטרית, זכרה לברכה, אם לארבעה שהייתה בהיריון מתקדם, נפטרה כתוצאה מנגיף הקורונה. ומעבר למראות קורעי הלב, שממש לפני תחילת השידור, אני ראיתי את הילדים שלה, ילדים שהם בגילאי ה-6, 7, 8 חלקם, קוראים קדיש על אמא שלהם, זה פשוט קרה לי את הנשמה. אבל יותר מזה, אחד הדברים הכי חמורים מבחינתי, זה שהמשפחה שלה מעידה שבגלל דברים שאמרו להם, הסובבים, הם התנגדו לחיסונים. תסתכלו, בסופו של דבר, ההתנגדות הזאת לחיסונים, היא כותלת חיי אדם. זה הדבר החמור ביותר שיכול להיות. אני אפילו ראיתי היום סרטון של הרב מזוז, אחד מהרבנים הגדולים שיש לנו היום כאן בארצנו, אומר שאדם שמשפיע על חברו לא להתחסן, הוא אחראי אחר כך, כמו אדם שהרג אדם אחר, אם יקרה לו משהו חלילה מנגיף הקורונה. אז באמת חשוב להקשיב לרופאים, חשוב להקשיב לארגון הבריאות העולמי, חשוב להקשיב למיטב הבכירים שיש לנו במערכת הרפואית, למנהיגי המדינה שחשופים לכלל הנתונים, לכל אלה חשוב להקשיב, ולא לכל הקשקושים שרצים ברשת, בכל מיני סרטוני יוטיוב, בכל מיני קבוצות. תקשיבו לגורמי המקצוע. בסופו של דבר הם אלה אנשים שחוקרים ויודעים, ועובדתית החיסונים הללו מצילים חיים. רק בסוף שבוע האחרון, 10 מאושפזים בבית החולים איכילוב, 10 מאושפזים חדשים שהגיעו ישירות למחלקות הקורונה לטיפול נמרץ, 9 לא מחוסנים במצב קשה או קריטי, 1 שהיה כן מחוסן, 3 ימים לאחר החיסון השני, במצב קל בלבד. אז גם אם החיסון לא מגן עליכם ב-100% ורק ב-95%, אם בסופו של דבר אתם כן תחלו, כנראה שאתם תחלו בצורה קלה מאוד. יאללה חברים, תגובות, שאלות, פוליטיות, מצב ביטחוני, מערכת המשפט, קורונה, כל דבר שתרצו. אני כאן ביחד איתכם, ננסה לענות על השאלות, וכמובן אפשר גם לדבר על הסוגיה אולי שבוערת היום בציונות הדתית, מספר רב מאוד של רבנים מובילים בציונות הדתית, שקוראים לתמיכה ברשימת הציונות הדתית, לדעתי זה לא מפתיע, אבל מה שכן אפשר להגיד בוודאות, זה שמי שלא אהב כל כך את הדברים, ומי שלא אהב איזשהו פרסום מסוים של הציונות הדתית אתמול, שלמען האמת גם חלק יחסית, לא יודע אם קטן או גדול, אבל חלק ממנו גם אני לא אהבתי, זה שימוש בכל מיני מנהיגים של המפלגה הנאצית לשעבר, הייתה מפלגת ימינה, אז קודם כל באמת בעניין הזה של שימוש בצוררים יהודים, אני מסכים לגמרי, הדבר הזה הוא לא ראוי, אבל חשוב גם להגיד עם למען ההגינות ועם יד על הלב, זה שמפלגת הציונות הדתית, שכל הרשימה שלה הם אנשים מקרב הציונות הדתית, דתיים ודתיות, חובשי כיפות, הם אלה שמה לעשות, גם כמעט כל הרבנים בציונות הדתית אומרים שהם חלק ממנה. אז עמיחי שואל, מה יש לך נגד בנט? אז אני אענה לך, עמיחי, אין לי משהו נגד בנט ברמה האישית, אני אפילו מעריך אותו, ואני חושב שהוא אדם עתיר זכויות, בסופו של דבר, מי שהיה קצין בסיירות המובחרות ביותר שיש לנו, ולחם במלחמות קשות והגן על עם וארץ ישראל, קודם כל,
אני זוקף לכבודו כף זכות. יתרה מכך, אני גם חושב שהוא נבחר ציבור ראוי, שכדאי מאוד שהוא יהיה בחלק מההנהגה הישראלית. אבל אני חושב שאם בסופו של דבר הוא יבחר להכתיר ממשלת, לא יודע אם זה שמאל, אבל ודאי לא ממשלת ימין, שבראשה יעמדו אנשים חסרי ניסיון, בגלל שיקול אישי, אז ראשית, השיקול האישי שלו מוטעה, כי אני חושב שהוא יכול להשיג הרבה יותר בקרב קהל המצביעים שלו הימנים, אם הוא יחבור ויהיה האצבע הנוספת שתביא לממשלת ימין, שזה אירוע היסטורי שלו כאן עשרות שנים. ודבר שני, אם בסופו של דבר הוא יישב ביחד עם נשים כמו היבה יזבק ואבתיסאם מראענה תחת אותה קואליציה, רק בכדי להדיח את נתניהו מהממשלה, זה מהלך שהוא פוליטי שהוא מעט שגוי. בואו נראה מה כותב לנו אורי או אורי יוסף. לכו להתחסן למען השם, למען הבריאות, למען הכלכלה, למען הכבוד, הלל בשורות טובות. אז כן, אני מסכים לגמרי עם אורי, לכו להתחסן וכמה שיותר מהר. אין מה לחשוב, אין מה לחקור. יש יותר מ-4 מיליון ישראלים שהתחסנו, לאף אחד מהם לא צמח, לא זנב, לא צמחו קרניים, אף אחד מהם לא השתפרה לו הקליטה בסלולרי וכל הקשקושים שאתם שומעים. החיסונים האלה נבדקו ואושרו, לכו להתחסן, זה מציל חיים. ובואו נראה עוד משהו גם של אור יוסף. כאשר ימינה אומרת שאינה פוסלת איש, האם מתכוונת גם לבנגביר וסמוטריץ' מהציונות הדתית? האם היא תעדיף ממשלה עם לפיד וסער בלעדי הציונות הדתית? אז בוא תראה, אני אנסה ככה לבאר את הדברים כפי שאני רואה אותם. לעניות דעתי, אם לימינה יהיו 8, 9, 10, ודאי שיותר מנדטים, הם לא יחשבו פעמיים והם ילכו לממשלה ביחד עם לפיד, סער, ליברמן ושאר מפלגות השמאל שיעברו את אחוז החסימה. יחד עם זאת, אני חושב שבמידה והם יהיו קטנים יותר, אז כן בסופו של יום בנט יבין שעדיף להקים ממשלת ימין אמיתית, שבה הוא יוכל להיות ממלא מקום ראש הממשלה, שר ביטחון, אולי תיק המשפטים לילד שקד, ועוד דברים שהוא רוצה לחברי רשימתו, מאשר לגרור את מדינת ישראל למערכת בחירות נוספת, או להיכנס לממשלת שמאל, מרכז, אולי עם קצת ימין, שהוא זה שנתן להם את הכוח, ולהיות גורם קטן ופחות משפיע. זה בסופו של דבר, הדעה שלי, אם אני צודק או לא, אנחנו בדיוק בעוד חודש נדע את הדבר הזה. בואו נראה עוד תגובה של דינה. הלל, בבקשה תסביר האם נכון שנתניהו היה אמור לחתום על ניגוד עניינים לבגץ כדי שאפשרו לו להמשיך להיות ראש ממשלה. אני לא מכיר דבר כזה, דינה, ואם אני לא מכיר אז אני מעדיף שלא לדבר. אני מקווה מאוד שאת מכבדת את זה. סיגלית קדוש הראל, אשמח להבין מה בדיוק קרה עם הבחורה שהוחזרה מסוריה. הבנתי ששילמנו מחיר כבד, כאשר יש לנו שבועים בעזה, עדיף היה לשלם מחיר שם ולהחזיר אותם ארצה. אז אני אגיד לך כך, סיגלית. דעתי לגבי החזרת שבועים ידועה וברורה, לא מחזירים שבועים עבור מחבלים חיים. אפשר לשלם עליהם כסף, אפילו זה מצווה, פדיון שבועים, אפשר לשלם עליהם המון כסף. באמת, לחיי אדם אין מחיר. אפשר לשלם עליהם כמה שנרצה, אפשר לעשות מחוות הומניטריות, אפשר לעשות אופציות צבאיות, אפשר לחנוק את האויב מבחינה גם הומניטרית וגם עוד סנקציות כלכליות עד שהוא יכנע, אפשר לעשות הרבה דברים. לגבי הבחורה הזאת ספציפית שהוחזרה, כמובן שאני שמח על כך שהיא הוחזרה, אני אגיד לכם, ממה שמותר להגיד מפרטי העסקה שכן ידועים לנו, המחיר הוא הרבה יותר מסביר בניגוד לכל אותם שבועים אחרים או אנשים שהוחזקו במדינת אויב בעבר, אבל קטונתי מלהגיד מה שווים חיי ערך אדם, אני רק אגיד בפה מלא, לא משחררים שבועים עבור מחבלים חיים בעד שום דבר שבעולם. העסקה הנוראית, עסקת שליט, האחרונה שעשינו, שהחזרנו 1,127 מחבלים, שמחצית מתוכם על פי דוח שבק חזרו לעסוק בטרור, שבאופן ישיר יש הוכחה לכך ש-11 יהודים ישראלים נרצחו ממשוחרי עסקת שליט,
זה משהו שהוא בלתי נתפס, זה אסון, ואסור שהוא יקרה יותר לעולם. וסוון וידה, אני שוכן בבלגיה כעת, אין כאן שום כלום חיסונים, כלום. אז קודם כל אני משתתף בצערך שאין לך את היכולת להתחסן. במידה ואתה יהודי, אתה יותר ממוזמן לעלות ארצה. כאן, ארץ זבת חלב ודבש, יש. רק צריך לרצות. ואני משתף גם אותך וגם את הצופים שלנו, שבסוף השבוע האחרון אני קיבלתי תמונות מישראלית שגרה בניו יורק, שהיא ראתה לי קשישים עומדים בתורים בשלג, בקור, קשישים, לא צעירים, בשביל לקבל את החיסון, ויותר מזה, יש להם רק 3 פעמים בשבוע את האופציה. 3 פעמים בשבוע, זאת האופציה שיש להם להגיע ולהתחסן, ועומדים בשלג, בתורים ארוכים, שעות על גבי שעות, בכדי לקבל את החיסון הזה. וכאן, בארץ ישראל, עם כשעורף, גם כשיש לו, לא הולך להתחסן. למה הוא לא הולך להתחסן? כי הוא מקשיב לדוקטור פייסבוק, ולפרופסורית היוטיוב. בסופו של דבר, איפה כל הנביא השקר האלה? איפה פרופסור לס? מהראשונים שהלכו להתחסן נגד נגיף הקורונה. היום אתם רואים אותו באולפנים? לא. למה אתם לא רואים אותו באולפנים? למה? מה לעשות? מגפה קטלנית, כפי שפתחנו את השידור הזה. אישה בת 32, אם לארבעה בהיריון, שלא נדע, שלא נדע. בני גנץ, ויקטור שרביט. גנץ מאשים את הכתבים בשמאל שירדו עליו. רק עכשיו הוא מבין מה עשו לנתניהו. כן, אני גם ראיתי את הרעיון הזה, שהוא אמר, אני מאוד כועס עליך, מאוד כועס עליך, בסדר, אז מאוד כועס. אבל למה הוא מאוד כועס? כאילו, באמת, בני גנץ היקר, על מה אתה כועס? לעניות דעתי, התרגו אותך יפה מאוד, בחלקים מסוימים בתקשורת. וזה היה לך נעים ונוח. היום שאתה מתחת לאחוז החסימה, אתה כל כך כועס? למה לא קסת שהיו לך 30 ומשהו מנדטים? עכשיו אתה נזכר לחוס קצת. נראה לי לא הוגן. אבל בימו יפה יפה את כל האירוע שם לכאורה. אם זה עזר לו, אני בספק. גם להבנתי, אני לא בטוח עד כמה גנץ בסופו של יום, אם הוא יראה שהוא ממשיך להיות מתחת לאחוז החסימה, עד כמה הוא יתעקש וכמה הוא יתמודד לבחירות לכנסת. חשוב לציין, שלמפלגה שלו, לכחול לבן, על פי חוק הבחירות יש הרבה מאוד כסף כרגע להוציא בקמפיין, שבסופו של דבר אנחנו יודעים שהגורל נחרץ שבוע לפני, שבועיים לפני כבר רואים את השטח ככה מבעבע, אבל בשבוע לפני מי שיודע להעמיד קמפיין אגרסיבי ויודע לעשות את הדברים הנכונים, בדרך כלל הוא יודע גם להגיע למטרות שלו. בואו נראה מה אלי אומר. אלי כתב פה תגובה יחסית ארוכה. אני אשתדל להקריא את כולם. הלל, מדוע התקשור מתעלמת ממאבקם של המתמחים למשפטים שנפגעו קשות מבחינת לשכת עורכי הדין במועדי אוגוסט-דצמבר? אלי, סלח לי. אני לא יודע מספיק ואני לא רוצה להתייחס לנושאים שאני לא מספיק מבין בהם, אבל אני כן יכול להתייחס למה שדניאל ילוז כותב. לא יודעים להעריך שכאן בארץ ישראל יש חיסונים לכולם. תראו מה קורה בעולם. תלמדו להעריך. אז תלמדו להעריך. תראו מה יש פה בארץ ישראל. אין את זה באף מקום בעולם. באף מקום בעולם. אין שני דברים. דבר ראשון, אין מספיק חיסונים לכל האזרחים מעל גיל 16. ודבר שני, אין באף מקום בעולם יותר היצע לחיסונים מאשר ביקוש. עם ישראל, תתעוררו, ויפה שעה אחת קודם. אוקיי, שאלה נוספת. אם אמרו לי משהו לא שמעתי, אז שווה להגיד לי שוב. כן. דבי רוז, למה הנשיא לא מגנה את איומי לפיד על חב"ד? על כן אנחנו נדבר לאחר הפסקת פרסומות קצרה, בזמנה אתם יכולים עדיין לשלוח שאלות, נדבר עליהן, מיד שנחזור, לא לזוז.
20 לייב, תודה רבה שחזרתם אלינו, זמננו קצר, וככה בהפסקת הפרסומות הרבה מאוד תגובות מעניינות אתם כתבתם לנו, והדבר הראשון שאני רוצה להתייחס אליו, זה עדינה שואלת למה לא מדברים על זריקות האבנים ביהודה ושומרון. אז זה לא רק זריקות אבנים, זה גם בקבוקי תבערה, בקבוקי צבע, זה לעתים גם ניסיונות דקירה, וגם לפעמים דברים שהם מעבר לניסיונות וגם הפיגועים. אני אגיד לכם את האמת. מי שגר ביהודה ושומרון, מבחינת ממשלת ישראל, בכל למעלה מ-70 שנות קיומה, בכל ממשלה, הם אזרחי סוג ב'. למה הם אזרחי סוג ב'? בגלל אנשים שגרים ביהודה ושומרון, ואני אסביר. אם אותם אנשים שהיו גרים ביהודה ושומרון היו אומרים, אנחנו לא יוצאים להצביע עד שהמפלגות שמייצגות אותנו, את תושבי יהודה ושומרון, ימנים לכאורה רובם, אני מאמין, לא יגידו שהם לא מקימים את הממשלה הבאה, לא על כל מיני תוכניות כלכליות, כל מיני דברים באלמה, הם לא מקימים קואליציה הבאה אם לא יהיה בית חולים בשטח יהודה ושומרון, אם לא יהיה תשתית רכבות, אם לא יהיה שיפור בכבישים, אם לא נחיל ריבונות הלכה למעשה. אז גם כאשר זורקים עליהם אבנים, בסדר, זה רחוק, זה מעבר לקו הירוק, זה בשטחים, זה בהתנחלויות, כל המילים הללו שככה חינכו אותנו להשתמש בהם, כל המילים המעוותות האלה. אז אם אנחנו לא מפנימים שאף אחד לא יזוז משם, אף פעם, ולא תקום שם אף מדינה ערבית בחיים, לעולם, ככה, מה לעשות, זאת המציאות, רק אז אולי גם יתחילו להתייחס לתושבים שם כאזרחים שווי זכויות. הרי במה הם טובים? בכל הסיירות הכי מובחרות, הלוחמים הכי טובים של צבא ההגנה לישראל מגיעים משם. האזרחים הכי טובים שמשלמים מיסים, שתורמים למדינה יותר מכל אזרח אחר, או לפחות כמו כל אזרח אחר שגר גם באזורים אחרים בארץ. אבל כשזורקים עליהם אבנים מדי יום, מדי שעה, ובקבוקי תבערה, ומנסים לרצוח אותם, לפעמים מצליחים, ממשלת ישראל ככה מצקצקת בלשונה, ואת הגדרות שככה חוסמים את המחבלים מלהגיע, נסגור מתי שיעורים בכלל, מאות קילומטרים של פרצות, ואת האבנים, כן, אם הצלחנו, נשקיב איזשהו מערב, וגם נעשה טובה לאותו מחבל אם נפגע לידו. אז ככה המציאות נראית. מה לעשות? דם יהודים, זה הנוזל הכי זול במזרח התיכון, אני ערב למילים שלי. היה ונשאר. מתי זה ישתנה? שנחזור ונפתח את המקורות ונבין שהבא להרגך, השכם להורגו. יש איזשהו מצווה שהעם היהודי שכח להיות בה דבק, מחיית זרע המלאק. פשוט מאוד, אם אנחנו נזכור לעשות את זה, המלאק של ימינו זה כל אותם מדינות ערב פה מסביבנו שקורות להשמיד אותנו ולסיים את העבודה של הצורר הנאצי. עד שאנחנו לא נבין שזה או אנחנו נחיה, או שאנחנו לא נחיה פה, כי זה מה שהם רוצים להשמיד אותנו, והם אומרים את זה מעל כל במה אפשרית, לא נתעורר ולא נבין, ונמשיך לחשוב שלא לעולם חוסן. כאילו כבר לא היינו בגלות כמה אלפי שנים. נמשיך הלאה, אני מאמין שיש לנו זמן לעוד תגובה אחת. כן. אביבה אומרת, הממשלה הכינה ריבונות, ומי שפסל הם ימינה והתושבים בהתנחלויות, אני לא יודע מה זה התנחלויות אגב, די להאשים את כולם ולא את ההתנהלות שלהם. לא, אני לא מכיר את הדברים הללו. אני יודע שהיה את תוכנית המאה שכרגע ירדה מהפרק, בגלל גם שיקולים מדיניים, אבל אני מאמין שאם תקום ממשלת ימין אמיתית, לא בטוח שנצטרך את התוכניות הללו. אם באמת אותם מנהיגים יעמדו בהבטחתם, כל מה שהם יצטרכו לעשות, זה פשוט הלכה למעשה, ליישם את זה בפועל. שאלה אם אחר כך יהיו תירוצים, אבל קודם כל, בוא באמת נגיע ליום, כדי שבאמת נוכל לבחון את כולם. מוטי טלח היקר, עלה לאחר החלפת מפקד מחוז ירושלים במשטרה, האם יש שינוי לטובה / לרעה בהתנהלות המשטרה בהפגנות בבלפור? מוטי, אני במקרה גר מאוד קרוב להפגנות בלפור, וכבר לקרוא לזה הפגנה זה לעג לרש. המשטרה טוענת שהיו שם כ-700 איש אתמול, אני יכול להגיד ממה שראיתי, שאם אני מפרגן לאותם מפגינים, היו שם כ-300-400, כמה רחובות סגרו? יותר מ-10. אני אתמול, במשך 40 דקות, מנסה להגיע הביתה, לאחר שידור כאן, בערוץ 20, הולך ימינה, הולך שמאלה, ולא מצליח להגיע לבית שלי. ואני בחור צעיר, נניח, יכול להחנות את הרכב רחוק והלכת ברגל. אבל בשכונה הזו יש הרבה קשישים, חלקם הכיסאות גלגלים, אמהות, עם עגלות, לא יכולות להגיע הביתה. למה?
כי יש הפגנת שמאל. 35 שבועות ברצף חוסמים את כל מרכז העיר ירושלים, כי יש הפגנות שמאל. מה לעשות? ערך קדוש. ערך קדוש, אבל חופש התזוזה שלנו, זה כנראה פחות קדוש במדינה דמוקרטית שמנהל אותה איזשהו אדם שיושב שם בסלח הדין בהרבה מאוד מהמקרים. מה עוד אנחנו יכולים ככה להגיד בזמן הקצר שנותר לנו? ירדה מהפרק, מהלחץ של ימינה, כן, זה כאילו תגובת המשך, הבנתי. לא נכון, לא נכון. יש לי ביקורת על מפלגת ימינה, אבל בעניין הזה אני ממש ממש לא חושב שתוכנית המאה ירדה מהפרק בגלל ימינה, דווקא הם קראו להביא אותה להצבעה בכנסת. זהו, עד כאן 20 לייב, תודה רבה שצפיתם, תודה רבה שהגבתם והייתם חלק. אנחנו נהיה כאן מחר עם מנחה אחר באותה שעה.